ארדן כבר כאן, עוד מעט יהיה גם בני גנץ כדי לענות על השאלות האחרונות לפני פתיחת הקלפיות, אבל השר ארדן, שוב בוקר טוב לך. בוקר נתן טוב. אשל, יכול להיות שההתבטאויות עדי נמוכות ומבזות האלה ששמענו מהיועץ, הקרוב מאוד של ראש הממשלה, משנות את המומנטום? ממש לא. אני חושב שנתן אשל אמר דברים מאוד מאוד חמורים, אפילו דוחים, ולכן ראש הממשלה לא הסתפק בלגנות אותם, אלא גם התקשר אליו, והבהיר את עמדתו, ואני מזכיר... הוא לא מזכיר, מתכחש לעובדה שהוא מייעץ לו, שהוא נמצא קרוב אליו גם בקמפיין דווקא הזה. דווקא אני שמעתי אותו הבוקר מבהיר אחרת, את ראש הממשלה שמעתי, ונתן אשל הוא לא חבר ליכוד, אין לו שום תפקיד בקמפיין הליכוד, זה כמובן שונה בתכלית השינוי. זו הייתה ממות, מדובר בבן אדם הכי קרוב לראש הממשלה, אנחנו יודעים את זה. זו דעתך, אני לא יודע שהוא האדם הכי קרוב לראש הממשלה, אני יודע שהוא לא איש ליכוד, אנחנו כולנו אומרים שהדברים שלו הם דוחים ומקוממים, וזה שונה מאוד, עוד פעם, מזה שהיועץ הקרוב של בני גנץ שנזכר לקמפיין, אומר את דעתו המקצועית על בני גנץ כמועמד. אבל יכול להיות, השר ארדן, שהוא בעצם חושף, נכון שאתה עכשיו מגנה, וראש הממשלה אמר שהוא התקשר אליו וגינה וביקר אותו, ונתן אשל בעצמו חוזר בו, יכול להיות אבל שזה מה שנאמר בחדרי חדרים, ובכחול לבן הצליחו לשכנע את הקהל. אז לא רק שזה לא נכון, עכשיו בואי נשים את הדברים על השולחן, הרי כולם יודעים שכחול לבן היא זו באמת שמייצגת אולי את השכבות הסוואות יותר, שממוקמות באזורים המסודרים יותר, בוא נקרא לזה כך. איפה שאתה גר? ותנועת הליכוד, בוא, אני לא מדבר, לכל אחד עכשיו אתה תמצא לי דוגמה כזו או אחרת. מפלגת הליכוד היא מפלגת העם, אנחנו, השורשים שלנו הם בפריפריה, אפשר לראות גם ב... אז אדרבה, אבל אדרבה, השר ארדן, בגלל זה ההתבטאות הזאת, ההתבטאות הזאת של נתן אשל, ובוא, שנייה, יש פה הרבה אנשים שמסכנים פוליטיקה הרבה מאוד שנים, גם מורן וגם אנוכי. הטענות כלפיכם על קמפיינים של שנאה, של פילוג, של הסתה, זה נשמע כל הזמן. ואומר אחד האנשים, שאולי מהאדריכלים, לא, הנה, עכשיו נשמע מנתן אשל. הוא אומר, אנחנו בונים קמפיינים של שנאה. עטילה, אתה מדבר על הסתה ושנאה, עוד מעט תהיה פה בני גנץ. הוא קרא לראש הממשלה אתמול בראיונות שלו דוצ'ה ובשלטים ארדואן. אלה מנהיגים אנטישמים שמבצעים רצח בעמם. אולי תבקש ממנו להתנצל, או על זה שיאיר לפיד, או שיאיר לפיד ביום שישי קרא לנו חרות ומגעילים בראיון שלו אצל אופירה וברקו. אז זה מצדיק השר ארדן לרדת כל כך נמוך, להגיד שבני גנץ הוא לא קשיר, שהוא מגמגם, גם אם היה מגמגם, מה רע בזה לרמוז על כל מיני אמירות מתחת לחגורה, קמפיין רגועים. אני מעולם לא תמכתי. שאלת אותך על הקמפיין שלכם. זה לא הקמפיין שלנו, עם כל הכבוד. אף אחד לא טוען בקמפיין שלנו שבגלל שבני גנץ מתבלבל בלשונו, הוא לא קשיר להיות ראש ממשלה. זאת הבעיה הכי קטנה שלו. הבעיה שלו זה העמדות השמאל שלו, הבעיה שלו זה שאין לו דרך להקים ממשלה בישראל, אלא אם הוא יתבסס על המפלגות הערביות, על טיבי ועודה וההימנעות שלהם, וזה יפגע בכל היכולת שלו להיות כראש ממשלה. אתם ויתרתם לגמרי על ממשלת אחדות? זאת הבעיה העיקרית של בני גנץ. ויתרתם על ממשלת אחדות? לטובת המדינה אני שואל, האופציה של ממשלת אחדות לא קיימת יותר במדינת ישראל? לא, לא ויתרנו עליה, ואם בני גנץ יסכים לכהן תחת ראש הממשלה, זה ודאי עדיף על אופציה של בחירות רביעיות, אין ספק בכך, אבל בני גנץ וחבריו, שקוראים לנו בכינויי גנאי מעל כל במה, הם החליטו להחרים את ראש הממשלה ולא להיות יחד איתו בממשלה, למרות שהנשיא הציע זאת כמתווה הנשיא, למרות שאפילו אביגדור ליברמן אמר שזה הדבר הנכון בזמנו, שראש הממשלה יתחיל ויכהן, אבל הם החליטו, בניגוד למה שכתוב בחוק, שהם מחרימים את ראש הממשלה. אז הנה, עכשיו גם בהם דבק רבב, כי יש חקירה פלילית של המימד החמישי. אתה משווה. אתה בישור חקירה. אני משווה את מה שכתוב בחוק. בחוק כתוב שרק בית משפט קובע שמישהו לא יכול לכהן כראש ממשלה, וזה אם הוא הרשיע אותו. עד אז אדם יש לו את חזקת החפות, לבני גנץ יש את חזקת החפות, ולראש הממשלה יש. אם לראש הממשלה אין, אז גם לבני גנץ אין חזקת חפות. אגב, מייחסים לך התערבות בפרשת המימד החמישי, ואומרים שהתנהלת פה באופן חמור מאוד. מי שמייחס לי לא מכיר את הפרטים, והוא אומר את זה כנראה מתוך אינטרסים פוליטיים, כיוון שאני פניתי ברמה המקצועית, כמי שאחראי על תפקוד אבל המשטרה. אבל התערבת או לא? שנייה, אני אחראי על תפקוד המשטרה, וכשיוצא דוח מבקר מדינה כל כך חריף נגד הרכש המשטרתי שיוצאים בו מיליארדי שקלים כל שנה, ואני מנסה לקיים דיונים איך לתקן ליקויים, ואומרים לי לא נעביר לך מסמכים כי אולי הם יהפכו להיות מסמכי חקירה, אז אני פונה פעם אחר פעם ליועץ המשפטי לממשלה ואומר תחליט,
או אין חקירה, אז שיתנו לנו לראות את המסמכים לתקן את הרכש במשטרה, או תחליט שיש חקירה, משום מה מישהו גרם לכך שעשרה חודשים לא נפתחה החקירה, אז הנה עכשיו שלא התלוננו שזה קורה בעיתוי, דרך אגב אנחנו נמצאים הרי כבר שנה במערכת בחירות, מתי שלא הייתה מתקבלת ההחלטה הזו אפשר היה לטעון שהלוח זמנים הוא פוליטי, אבל כשזה ראש הממשלה אפשר להחליט במנותק לפוליטיקה, יום לפני הבחירות או מתי שהוא בארצות הברית על הגשת כתב האישום, ואם מדובר בבני גנץ אז להחליט על החברה שלו גם זה פוליטי, אז זה לא פוליטי, זה מקצועי. עוד שאלה, השר ארדן, ברשותך, מערך הסייבר של המשטרה כפוף לאחריותך, קמפיין רווי פייק ניוז גם שלך, גם שלכם, גם של המתחרים, אתה מתכוון שהמשטרה תטפל בזה? אולי תיתן עדיפות לחקירה כזו? מה זאת אומרת? המשטרה לא... תלונה הוגשה על ידי ישראל ביתנו, בכחול לבן טוענים שאתם מפיצים על בסיס קבוע פייק ניוז. אתם כנראה גם טוענים על החקירה. קודם כל, כל דבר שקשור לחקירות של גורמים פוליטיים, הוא ודאי אין לי מידע עליו, אני לא מעורב בו, וזה אך ורק בין המשטרה לבין היועץ המשפט. לא, אבל זה לא עניין פוליטי, צודקת מורן, יש פה פייק ניוז, זו תופעה לאומית מטורפת, שהרשויות לא נכנסות להילחם בזה. מה זה פייק ניוז, למשל? דיסאינפורמציה. לא, יש חששות משמעותיים, גם בקשר לעניין הקורונה. לעניין הקורונה, חד משמעית, אנחנו נערכנו לכך, ואני העליתי את החשש הזה ראשון, ראש הממשלה גם הביע אותו, ובעקבות כך, המשטרה, יחד עם הפרקליטות, הקימו דסק מיוחד בחטיבת הסייבר של המשטרה, שמחר, יש גם כמובן הנחיות לשטח, איך להגיב במידה ואנשים יעשו פרובוקציות ליד קלפיות, לטעון שעכשיו היה פה מישהו שצריך להיות בבידוד, או כל אמירה אחרת, אז הערכות לכך היא גם ברמת השטח, וגם ברמה של חטיבת הסייבר של המשטרה, עם משרד המשפטים, לנטר את הרשתות החברתיות מחר, ואם יתגלו מחר הפצות של פייק ניוז כדי להוריד אחוזי הצבעה בגלל חשש מקורונה, בהחלט תהיה לזה תגובה מיידית של אגף החקירות של משטרת ישראל, כבר במהלך היום אונליין. מה יקרה אם אין לכם... זה דבר מאוד חמור, זה פגיעה בתואר הבחירות ושיבוש הליך הבחירות ופגיעה בדמוקרטיה. אם בעוד יומיים נגלה שאין לכם רוב ואין 61, אנחנו הולכים למערכת בחירות רביעית? אני לא יודע אם נגלה את זה כבר, כיוון ששוב... שלושה ימים. כמו שאמר ראש הממשלה, יכולות להיות עוד הפתעות אצל אנשים אולי אחראים בכחול לבן או במפלגות אחרות, שמבינים שבחירות רביעיות זה הדבר הגרוע ביותר כלפי מדינת ישראל. אנחנו בונים על כך שמחנה הימין יבוא באחוז גבוה מחר להצביע וימצא את הפוטנציאל שאנחנו מאמינים שיש בנו, שלא יצביעו לעוצמה יהודית, שיצביעו לליכוד ונעבור את ה-60 מנדטים. עוצמה יהודית, הערכה שלכם, כי אנחנו שומעים כל מיני דיבורים ורכשים. איתמר בן גביר עומד לפרוש? אני מאוד מקווה שכן, אני לא הייתי רוצה... מה התחושה שלך? אני לא יודע, אני יכול רק לנחש, כן? אני מקווה שזה מה שהוא יעשה, כיוון שאני לא הייתי רוצה להיות במצבו אם יתברר שמה שחסר לנו זה אותם 50-60 אלף קולות שהוא יכול לקבל, וזה מה שחסר לנו ולמדינת ישראל כולה, ואז תוקם פה ממשלת מיעוט שתלויה בקולות הרשימה המשותפת בגלל ההתעקשות של איתמר בן גביר. אני רוצה לשאול אותך על פרשת ישראל בחר, אתה מרגיש נוח עם זה שאדם מאמין הולך לרב שלו, שופך בפניו את הדברים הכי אישיים ואינטימיים שלו, הדבר הזה מוקלט ומופץ אחר כך כמשהו שמשרת את קמפיין הליכוד? אני לא יודע מה הדרך שבה ההקלטה הזו הגיעה לתקשורת, אבל אני חושב שעוד פעם, כרגע העיסוק בזה, זה העיסוק בשולי. העניין המהותי זה מה אמר ישראל בחר, ואת יודעת מה, גם בלי שישראל בחר יגיד את זה, אני יכול להגיד לך כחבר קבינט, ובני גנץ שמעתי אותו הבוקר, בעיניי הוא לא משקף את מה שהיה בזמן צוק איתן, אני זוכר היטב כחבר קבינט, כמה לחץ אנחנו, חברי הקבינט, לחצנו עליו כרמטכ"ל, כדי שהם ייכנסו לטפל במנהרות. הוא אומר שהוא לא חושש לתקוף באיראן וכו'. רגע, אבל אתם לא תקפתם באיראן, אתה יושב בקבינט הזה כבר כמה שנים, ראש הממשלה, 11 שנים, 4 קדנציות, לא תקפתם באיראן. אתם לא תקפתם, לא התקבלה החלטה של ממשלת ליכוד לתקוף באיראן. וראש הממשלה אומר גם עכשיו. אתה טועה. אני זהיר. לא, אתה טועה, כיוון שישראל תוקפת כמעט כל שבוע כוחות איראנים. בסוריה. בסוריה, שנייה. וראש הממשלה היה אחראי על פעולת המוסד
בתוך איראן. זה לא לתקוף מתקני גרעין. סליחה, גם אני אגיד לך שזה לא האינטרס של מדינת ישראל להוביל מתקפה צבאית, רק רגע, באיראן, אף אחד לא מדבר על זה. אז זה דיבר בחר, שהוא מפחד לתקוף באיראן, זה מה שהוא אמר. הייתה, ואני לא יודע מה יש על זה צנזורה ומה לא, ולכן אני לא אכנס לפרטים, כי אני אין לי את הפרוגטיבה של גבי אשכנזי בזמנו לדווח מה היה. היה בזמנו רצון של ראש הממשלה יחד עם אהוד ברק בנושא הזה. מה היה שם בחדרי החדרים, אני לא חושב שתפקידי לפרט כאן, אבל אני יכול להגיד על בני גנץ, אוקיי, כיוון שראיתי אותו בקבינט, הוא לא אדם שידחוף, אבל זה לא הבעיה המרכזית. הבעיה המרכזית, כפי שאמרתי, זה עוד פעם, הוא על כל פעולה שהוא ירצה לעשות, בין אם זה לתקוף בעזה, לא באיראן, יהיה תלוי באחמד טיבי ובאיימן עודה. זו הבעיה המרכזית של כחול לבן ושל בני גנץ, וזה לא במימד האישי, זה במימד התלות הפוליטית שלהם, ולכן אנחנו רוצים לראות ממשלת okay. ימין בראשות הליכוד. הימור, הערכה, נבואה, תן לנו פה תוצאה למחר. אני מאמין שאנחנו נגיע גם ל-62 מנדטים. 62 מנדטים מחר גוש הימין, בלי ליברמן. בלי ליברמן. רשמת מורה? רשמת אלכס? נשים את זה בכספת. תודה, דן, תודה רבה לך. תודה, שיהיה שבוע מוצלח ובחירות דמוקרטיות. טובות לכולנו, דמוקרטיות. תודה רבה. טוב.